שרה יפה, בעזרת השם, תזכיר לך לעלות לארץ ישראל. פה אנחנו עכשיו בכותל, עוד מעט ברכת כהנים. ברוך הוא אלוהינו שבראנו לכבודו, והבדילנו מן הטועים ונתן לנו תורת אמת, לחיי עולם נתן בתוכנו, הוא יפתח ליבנו בתורתו, ויפר ליבנו על נתו ויפתו, ולעשות רצונו ולעובדו בלבב שלם, למען לא ניגע נביא כי לא נלד לבעלה, וכן ירצו. חג שמח, בשורות טובות, שמועות טובות, תגיעו לארץ בשמחה ובשלום. כל טוב. בתחובת אדוני ידעתי ביועד אדוני צור עולמי.